שלום חברים, היום אנחנו אוכלים סוכריות. היום יש לרביד דוד שלנו בר מצווה ואנחנו בחוץ יצאנו ואנחנו כאן, תקשיבו. ואנחנו עכשיו טענות סוכריות מדרגות, אני אקח את זה ואנחנו צריכות לדרג. זה אננס. זה אננס, כן. חברים? אבל זה הכל בצבע לבן. אני רק טוענת, בוא נקרם. יאללה, 3, 4. כאלה? וכאלה. אבל זה חמוד. כאן זה הפח שלנו. לכן כאלה לרמה. זה חמוד. נכון, חמוד. זה גם חמוד וגם טעים, אז אני מדרגת את זה. זה מ-1 עד 10. אני מדרגת את זה. 4. אני 4. אני 5. אני 4 כי זה חמוץ וזה גם לא כל כך כאילו טעים מאוד. אני מזק. אבטיח עושים חצי חצי כי יש רק אחד. את האבטיח עוד טעמתי. את זה טעמתי כבר. זה כבר טעמנו. אני כבר טעמתי אבטיח. קודם אני חצי אני חצי. לא טוב. חמוד. לא. 0. אבטיח טעים. מה? 0 מתוך. טעים. אבטיח מאוד טעים. אבטיח טעים, את האבטיח אני מדרגת 6. אבטיח אני מדרגת. 0 מתוך. מה זה? זה פסיפלורה. זה פלורה? כן. עכשיו בוא נאכל. יש כאן גם קצבת ופיצה ומלא דברים. אמא שלי הולכת ללכת. זה לא אמא שלך. לא. זאת אמא שלי, לה החונכת שלי. דקה. חיים. אז לך מתוך יש לנו אחד כאלה. כמה כאלה. חזק ואני לא. אתה קרוב אליו ברמת הבית שלך קרוב אליו? התאים נמשיך לעשות לכם עוד מעט. ביי ביי. עוד מעט נעשה לכם שאנחנו תעמוד אוכל. כן, אוכל עוד מעט. שנאכל בבר מצווה.